אני רוצה לדבר על אחת מהצרות הכי גדולות שיש בעולם, ואחת מהצרות, כמובן שזה במרכאות, כי מצד האמת המציאות מושלמת, איך שעם כל הצרות, עם כל הבעות, עם כל הבלגן, המציאות פרפקט, מושלמת, שום דבר לא משנה, כל אחד ממש. אבל אף על פי כן, בפרספקטיבה שלנו של הנפרדות, יש הרבה מאוד צרות, ואני רוצה לדבר על אחת מהצרות הכי גדולות שיש בעולם, והיא הצרה של השקרנים. וכשאני אומר שקרנים, אני מתכוון לומר מנהיגי השקר, אלה שאנשים הולכים אחריהם, ומנהיגים פירושו לאו דווקא אנשים, אלא רעיונות אידיאליים, ולאו דווקא אנשים או רעיונות שנמצאים מחוץ לבן אדם, אלא גם הרעיונות שנמצאים בתוך הבן אדם עצמו. ויש במנהיגי השקר האלה שקרים מאוד גדולים. ואחד השקר הכי גדול בעולם זה השקר שבו בן אדם אומר שאין אפשרות להשיג דבר שמצד אמת כן יש אפשרות להשיג אותו. מה זאת אומרת? אם אנחנו נתבונן סביבנו, אנחנו נראה שיש הרבה אנשים עזי פנים שנמצאים במציאות שלנו, שמצד אמת היא מושלמת, והם ברוב חוצפתם וטיפשותם ופחדנותם להודות על האמת, הם אומרים, תדע לך שאין דבר כזה שלמות בעולם, תדע לך שיש דברים שאי אפשר להבין אותם, תדע לך שלא לכל שאלה יש תשובה, תדע לך שיש דברים שאסור לשאול, תדע לך שיש דברים שאף פעם לא תמצא להם תשובה, כל מיני שקרים כאלה ואחרים. ולמה שקרים? כי אף אחד מהם לא בטוח ב-100% שאין אפשרות למצוא תשובה לכל השאלות. ואני מדבר על השקר של הייאוש, השקרים שמייאשים את האדם מכך שהוא יכול להבין את המציאות בשלמות. כי כפי שהסברתי יותר מפעם אחת, כל אחד יכול להבין את המציאות בשלמות. בשלמות מוחלטת, להגיע למצב כל כך טוב שלא לשום שאלה, לשום דבר בעולם. וכמובן שאני לא מבקש מאף אחד להאמין לי, אני רק מציע לבדוק. איך תבדוק? תהיה אמיתי עם עצמך. שלב ראשון תהיה אמיתי, פירושו, תגיד לעצמך מה האמת. האם תורתית יכול להיות שיש אפשרות להאמין? כן או לא? האם אני עצמי ניסיתי בכל כוחי את כל יכולותיי להבין ולא הצלחתי? כן או לא? כי אם לא, אני אנסה. בן אדם אומר, לא, אבל יש דברים שהשכל לא יכול להבין אותם. כן, אתה ניסית, השתמשת בכל השכל שלך. ואם אתה חושב שהשכל שלך לא יכול להבין אותם, והשכל שלך מוגבל, אז איך אתה בכלל יודע, איך אתה מסוגל להתחייב על כך שאין דרך להבין אותם? הרי אם אתה חושב שהשכל שלך מוגבל, ואתה אומר, דרך אני יודע שאני לא יכול להבין אותם, כי השכל שלי מוגבל, ובשכל מוגבל אי אפשר להבין דברים לא מוגבלים. מאוד מעניין. הרי האמת האבסולוטית היא דבר בלתי מוגבל. ואם אתה טוען שהשכל שלך מוגבל, אז איך אתה מעיז בשכל מוגבל לטעון שיש לך אמת אבסולוטית שאומרת שאי אפשר להבין דברים אינסופיים בשכל מוגבל? זאת אומרת, אם אתה מודה שהשכל שלך מוגבל, כל מה שאתה צריך לעשות זה לשתוק, להתחבא בקונחייה ולהפסיק לבלבל את המוח, להפסיק להיות בטוח בכך שאין דרך להבין את הכל. הרי אם השכל שלך מוגבל, ואתה יודע שהוא מוגבל, אז מה אתה זורק סיסמאות לאוויר אם יש אפשרות להבין את הכל? אם אין אפשרות להבין את הכל, מאיפה אתה יודע? והשקר בעולם הוא שאנשים מאמינים בכל מיני אמונות, ואת האמונה הם הופכים לדבר אמיתי. זאת אומרת, האדם לדוגמה מאמין שהוא לא יכול, ואז הוא חי חיים שלמים מתוך מחשבה שהוא לא יכול. ומה שאני רוצה להגיד לכל אחד ואחד שידע דבר פשוט, כשמישהו אומר לך שאין דרך לעשות משהו, הוא בעצם אומר לך שהוא לא יודע את הדרך. כשמישהו אומר לך שתדע לך שלשאלה הזאת אין תשובה, הוא בעצם אומר לך, תדע לך שאני לא מצאתי את התשובה. אין דבר כזה אין תשובה. וגם אם אין תשובה, עדיין עליו אתה לא יכול לסמוך. כי הוא לא מצא את התשובה. וזה שהוא לא מצא את התשובה, זה לא אומר שאין תשובה. צריך להיות אמיתי. זה שניסית 10,000 פעם, 1,000,000 פעם, 100,000,000 פעם, זה שכל חייך, ממתי שנולדת עד מתי שמתת, ניסית למצוא תשובה לשאלה ולא מצאת, זה לא אומר שאין תשובה לשאלה. זה אומר שאתה כרגע לא מצאת, לא מעבר לכך. האם זה שניסית, האם זה שכולם מנסים להבין משהו ולא מצליחים, האם זה אומר שאין תשובה לשאלה? לא, מי אמר? אולי יש תשובה ורק אתם לא הצלחתם. אולי בעוד 3,000 שנה כן תהיה אפשרות להבין. מי יודע? אולי פתאום יקרה משהו לתודעה האנושית וכן תוכל להבין. מי יודע? ובשורה התחתונה, בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו.
ולדעת לא ליפול בשקר של אנשים שמייאשים אותו שאין אפשרות. כי כאשר מישהו אומר לך שאין אפשרות לעשות משהו, הוא בעצם אומר לך, תדע לך שאני לא יודע את הדרך איך להגיד לך מה לעשות. אבל מצד האמת, עליך לבדוק. זאת אומרת, לא להאמין אפילו לי שאני אומר שיש אפשרות. פשוט צריך לבדוק, לא אמיתי. שלב ראשון תהיה אמיתי. האם בטוח לי שאין אפשרות? האם אני עצמי בדקתי? האם אני ניסיתי עד הסוף? האם השכל שלי הוא בלתי מוגבל כדי שבאמצעותו אני אהיה מסוגל להיות לדעת בוודאות שאין אפשרות להבין? כי אם לא, אז אני צריך לדעת את האמת ולא להתאש מאנשים שאומרים לי שאין אפשרות להבין. ועל ידי, כי מה שקורה בעצם זה שאנשים הנוכלים בעיקר, שהם כמובן סובלים מחוסר אהבה עצמית, אותם מנהיגי שקר, הם סובלים מחוסר אהבה עצמית, ובגלל שהם סובלים מחוסר אהבה עצמית, הם מאוד צריכים שיעריכו אותם, מאוד צריכים שיאמינו בהם, מאוד צריכים שיפרגנו להם, מאוד צריכים שישתחרבו, שיגידו להם אתה קדוש, אתה קדוש, מאוד צריכים את זה. ובגלל שהם צריכים את זה, הם מנסים לגרום לאחרים לחשוב שהם יודעים משהו שמישהו אחר לא יודע. עכשיו, איך הם עושים? עכשיו, מה קורה? ברגע שאותו מנהיג חכם או חוכמולוג יותר נכון, מנסה למצוא תשובה לזה שאלה קיומית ולא מצליח, לא מצליח למצוא תשובה. עכשיו, אם הוא יגיד את האמת, תקשיבו, אני לא יודע את התשובה. תגידו לו, רגע, אם אתה לא יודע את התשובה, אתה לא יכול להנהיג אותנו, כי אם אין לך תשובה, איך אתה יכול להוביל אחרים, אחרים אחריך? הרי אתה עצמך עוד לא מצאת את התשובה, הרי מה שאמרנו, אם אתה לא רואה את כל התמונה כולה, אולי אתה לא מבין שום דבר, אולי בכלל יש איזה משהו שאתה מפסס בתמונה, אולי אתה מפסס את המינוס בהתחלת המספר שיהפוך לך את כל המספר, בכלל יגלה לך משהו אחר על המספר, מי איך אתה יודע? ובגלל, ומצד האמת, בן אדם שהוא איש אמת, הוא צריך להגיד, תקשיבו, אני לא יודע, ותחפשו אתם, תחפשו את האמת, אין לי מושג, אני לא הצלחתי, תנסה אתה. אבל הנוכלים הם פחדנים, ולמה הם פחדנים? כי יש פה משהו יותר פנימי, כי הם מפחדים לחיות בתחושה של אני לא יודע, וזה מפחיד, מה אני לא יודע, אז למה אני חי? אז הם אומרים, טוב, אני לא יודע, כי אפשר לדעת. זאת אומרת, במקום לקחת את האחריות על עצמו, הוא זורק את האחריות על המציאות, אומר, אתה יודע למה אני לא יודע? כי המציאות לא נותנת לדעת. אתה לא יודע כי אתה טיפש והפסקת לחפש. אם תחפש, תמצא את התשובה. ואם לא תמצא את התשובה, אז תמשיך לחפש, גם אם אתה לא מוצא, אם באמת תרצה בסוף תמצא אותה, כי אין דבר עומד בפני הרצון, נכון? אז תחפש את תמצא. אבל זה שאתה לא יודע, זה לא אומר שאין תשובה. והאדם מאוד מפחד להודות שהוא לא יודע, ואז הוא בא למשקר, הוא אומר, תקשיבו, אתם יודעים, לדבר הזה וזה אין תשובה. ולא רק שהוא ברוב חוצפתו, קודם כל הוא אומר, מאשים את המציאות, הוא אומר, תקשיבו, המציאות שלנו, יש בה מגבלה, שכל מוגבל. אי אפשר בשכל מוגבל להבין. קודם כל הוא כבר זורק את האחריות על המציאות. הוא מוציא לעז על המציאות. הוא אומר שהמציאות לא מספיק טובה. הוא בעצם אומר, עליך נגזר לסבול לנצח. אתה מוגבל. הוא מתחיל להבין לך הוכחות שאתה מוגבל, ושאתה לא יכול להבין הכל, ושיש דברים שאי אפשר להבין אותם, בלה בלה בלה. מתחיל לבלבל את המוח. וכל זה כדי להמשיך לשלוט בך. כי אם הוא היה אמיתי, הוא אומר לך, תקשיב, אני לא מצאתי, תחפש אתה, אולי תמצא, ואחר כך תגלה לי את הדרך. אבל בגלל שהוא לא אמיתי, אז לא רק שהוא משקר את עצמו ואומר, תקשיב, המציאות היא לא טובה, המציאות הגבילה אותי, המציאות מוגבלת, השכל שלי מוגבל, מאשים את המציאות. בנוסף לכל זה, הוא מוסיף חטא על פשע, ועוד אומר לך, אסור לך לחפש תשובה לשאלה הזאת, כי אם תחפש אותה, השמיים יחרבו. ואם תחפש תשובה לשאלה הזאת והזאת, ואם תנסה לעשות ככה וככה, השמיים יחרבו, יפול העולם, יחרב העולם. תצא נשמתך, תמות, תשתגע, כל מיני הפחדות בהפחדות שונות. מה אתה מאיים על אנשים? זה שאתה לא מצאת את התשובה, תשתוק, שב בלול. מה אתה מאיים על אנשים? והמסר, ובינם צריך לדעת שהשקרים האלה לא נמצאים רק בחוץ, כי כל אחד ואחד גם משקר את עצמו. כי אם בן אדם מנסה למצוא תשובה ולא מצליח, והוא מאמין למחשבה בתוכו שאומרת לו שאי אפשר, ושמיישת אותו, זה גם אותו צרה. אבל זה לא רק בחוץ מישהו מאש אותך, גם אתה עצמך שאתה מנסה להשיג משהו ואתה לא מצליח ואתה מתייאש, זה גם כן נקרא שאתה שומע למנהיג שקר שאומר לך להתייאש, כי מנהיג השקר נמצא בתוכך. זאת אומרת, אותו מנהיג שקר שאומר לאחרים, אל תשאסו לכם לשאול את השאלות האלה והאלה, שזה סימן שהוא שקרן, כי האמת אף פעם לא תגיד לך אסור לשאול, האמת תגיד לך תשאל, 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 השקרן לך אל תשאל, אל תשאל. גם הוא נפל בפח של השקר של המנהיג של עצמו, זאת אומרת, כי הוא האמין לעצמו שהוא לא יכול למצוא תשובה.
אבל אם הוא היה מנסה בכל מחיר, הוא היה מוצא את התשובה, הוא היה מגלה אולי איזה משהו. בשורה התחתונה, בן אדם צריך לדעת את האמת, והאמת היא שזה שלא מצאת התשובה, זה אומר שאתה לא מצאת עד כה את התשובה. ואם אתה אמיתי, אז תחפש את התשובה, ובסוף תראה שאין שום שאלה. ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.